שלום רב, אני פרופסור קלמפנר רוברט, אני מנהל המכון לשיקום חולי לב והתחום של מניעת מחלות לב במנהלים. אני שמח לתת היום הרצאה, אחת מיני רבות בתחום הלב, הרצאה שהיא חשובה בעיניי כי היא תיגע בנושא של פעילות גופנית ואיך לבצע פעילות גופנית בצורה נכונה. מהם ההמלצות העדכניות, ולא פחות חשוב, גם למה אנחנו עושים את זה, מה התועלות על מנת שזה ידרבן אותנו לבצע. פעילות גופנית נועדה להתמודד עם המצב הבא. המצב של עולם, של המאה ה-21, של המאה ה-20, של עולם שהוא ישבני. אנחנו מבלים שעות רבות בישיבה. והפעילות הגופנית שהייתה לנו פעם, שהיינו עובדים בשדה, שהיינו הולכים הרבה מאוד ברגל, העבודה שלנו שהייתה הרבה פעמים פיזית, העולם הזה השתנה, ואנחנו צריכים לתקן במרכאות את חוסר הפעילות הגופנית שאנחנו מקבלים מהיום יום על ידי פעילות גופנית יזומה. אני רוצה כך לתת דגש על איזשהו מחקר שהוא בעיניי מאוד מעניין, הוא מחקר שהוא בין שנים רבות, עוד מעט כמעט מאה, שהתחיל מהאוטובוסים של אנגליה, ששאל שאלה מעניינת, מדוע אנשים בני אותם גילאים שעובדים באותו מקצוע, כי הם עובדים באוטובוס, הם נהגי אוטובוס או כרטיסנים, אותו מגדר, ההבדל בתחלואה ובתמותה הוא אדיר, זאת אומרת הרבה יותר התקפי לב ומוות מסיבות לב בחלק מהאנשים שעובדים במקצוע הזה ומועסקים על ידי אותו ממשלה או אותו גוף בריטי. מה התברר? שהנהגים, התמותה היא הרבה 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 יותר גבוהה. עוד לפני שממש הבינו על התועלות של פעילות גופנית. אבל זה אחד מהמחקרים, בעצם נתן לנו איזשהו רמז שיש הבדל מהותי גם באנשים בני אותו גיל, אם אתה כרטיסן ואתה רוב הזמן על הרגליים, אתה אומנם לא רץ באוטובוס, אבל אתה הולך שמאלה ימינה כל, הז... כל שעות העבודה שלך, לעומת נהג שנוהג באוטובוס והוא יושב, על... בסופו של דבר יושב בכיסא, הנהג. וזה הרמז למחקרי ענק שהגיעו בהמשך, ואני מביא כאן רק דוגמה למחקר שאיחד מחקרים רבים, שהראה שאפילו פעילות גופנית יחסית מתונה של בערך 30 דקות הליכה, לא ריצה, לא חדר כושר משוכלל, לא מכשירים, הורידה את הסיכון לאירוע קרניו-וסקולרי בערך ב-20%. וזה אנחנו מדברים שוב, 30 דקות של הליכה. ביום. עבודה נוספת, עבודה מקופנהג, ‫קופנהג סידי, הארט סטאדי, אתם רואים מספרים של בערך עשרים אלף איש, עם מעקב של שנים רבות מאמצע שנות השבעים. מסר דומה. יש תועלת מובהקת, בולטת ביותר, בפעילות גופנית. בעיקר כאשר העצימות, כפי שהוגדרה פה במחקר, הייתה בינונית או גבוהה. זאת אומרת, יש קשר לא רק בין כמה דקות אתם עושים פעילות גופנית, ואני מחזיר ל-30 דקות שראינו בשקפים הקודמים, אלא גם, ואולי אפילו בעיקר, לעצימות. זאת אומרת, כמה עולה הדופק, כמה עצימה הפעילה, הפעילות, איזה מהירות ההליכה, או אופניים או פעילות אחרת שאנחנו עושים. שהיא פעילות, בדגש כאן במחקרים האלה, כמובן פעילות אירופית. ואתם רואים כאן שהאפקט של המשך הזמן, בגרפים בצד ימין, בירוק, האפקט על זה הוא קטן יותר. מהאפקט המרכזי יותר באמת היה אפקט של העצימות. זאת אומרת, אם אנחנו עושים פעילות גופנית, חשוב שהפעילות גופנית הזאת תהיה בעצימות טובה. דבר דומה אתם יכולים לראות כאן בגרף של הגרף העליון בצבע תכלת. לעומת הקו האדום שהוא הקו הממוצע של פעילות גופנית, הציר הוא ציר הזמן, כמה דקות עושים פעילות גופנית וכמה התועלת היחסית במניעת מחלות לב של אותה פעילות גופנית. ואתם רואים שעצם העובדה שאתה מעלה את העצימות של הפעילות הגופנית זה נותן הגנה משמעותית יותר מאשר אם אתה מוסיף דקות לפעילות הגופנית. ולכן יש כן בהחלט חשיבות לעשות פעילות גופנית בעצימות שמתאימה לנו, ואני אגע בהמשך איך אנחנו יודעים את העצימות שמתאימה לכל אחד ואחת, במיוחד באנשים שיש להם בעיות רפואיות כאלה ואחרות. אז המסר הוא פעילות גופנית יומיומית, בהחלט כן. היא לא חייבת להיות בחדרי כושר או עם איזשהו ציוד מורכב. הליכה, הליכה מהירה, ריצה קלה, אופניים, שחייה, פעילויות אירוביות הן אפקטיביות ביותר, אבל העצימות היא חשובה מאוד. מחקר נוסף, מחקר על הליכה, שאתם יכולים לראות במחקר על אלף נשים, על התועלת של מספר פעמים שהנשים האלה הלכו בשבוע. וכאן שוב מדובר בעצימות פחות או יותר בינונית, הליכה מהירה. ואתם רואים שיש כאן תועלת שהולכת וגדלה. מי שהולך ארבע, חמש פעמים, הנשים האלה הרוויחו יותר מבחינת האירועים, אירועי הלב שהם עברו, וזה במעקב של בערך של שמונה שנים. עוד גרף חשוב מראה איפה מתחילה התועלת, ואתם רואים שהתועלת היחסית להגנה מפני תמותה, וזה אנליזה של תמותה, היא כבר במי שמצליח לשפר את הכושר שלו ברמה... מדרגה נמוכה לדרגה הבאה אחריה. זאת אומרת, מספיק שאתם משפרים את הכושר לא בהרבה מאוד, לא הופכים מאנשים שהם בכושר נמוך לאנשים שהם בכושר גבוה מאוד. מספיק שאתה עובר ממה שכתוב כאן 1 לרמה 2 בגרף, ואתם רואים שהתועלת היחסית מ-1 ל-2 היא התועלת הענקית. התועלת אחר כך בין 2 לדוגמה ל-4 היא קיימת, אבל... העוצמה היחסית של ההשפעה על תמותה היא כבר הופכת להיות קטנה יותר. ולא פחות חשוב, הגרפים כאן מראים בעצם תוחלת חיים. כמה תוחלת חיים אנחנו מקבלים באנשים שהם פעילים גופנית. אנשים שהם פעילים גופנית, התוספת חיים הנוספת היא בצבע תכלת. מה שחשוב אבל נוסף, מעבר לזה שאתה מקבל בעצם תוספת לתוחלת חיים, זה נכון בנשים ב וגם בגברים, אתם רואים, בצד שמאל וצד ימין. זה גם כמובן יחסית לעצימות, אבל גם הגרף הצהוב מראה דבר לא פחות חשוב. זאת אומרת, לא רק שאתה מקבל יותר שנים לחיים, אתה גם מקבל יותר שנים שהן נקיות במרכאות ממחלת לב. זאת אומרת, חיים בריאים מבחינת קרדיולוגיה. אז אתה גם מקבל יותר שנים, וגם מצד אחר אתה מקבל אותם כשנים טובות, לפני שהופיעו מחלות לב כאלה ואחרות, שזה כבר התקופה שמופיעה פה בתכלת, בקצה של הגרפים, שזה כבר תקופה עם מחלת לב. שאלה שנשאלת והיא שאלה חשובה, האם פעילות גופנית שאני מבצע, לא במסגרת פעילות גופנית לשמה, לא במסגרת חדר כושר, לא במסגרת השעה שאני עושה בערב כפעילות גופנית. האם יש לזה גם משמעות? אז התשובה היא חד משמעית. אנשים שהם פעילים במקום עבודתם, פי, או פעילים ב, בעיסוק שלהם, זה נקרא Non-Exercise Physical Activity, וזה בהחלט מגן, וזה תורם, זה בעצם גם ממלא את ה... אפשר לדמיין את הכוס הזאת של פעילות גופנית, זה גם ממלא אותה. בפעילות שהיא פעילות שהיא לא פעילות למען פעילות, אלא פעילות במסגרת עבודה, ‫מסגרת פעילויות אחרות. עכשיו האם בכלל לפעילות גופנית יש השפעות על מחלות אחרות? אז בהחלט כן. אתם יכולים לראות כאן שיש כאן רשימה של הסיכון של חוסר פעילות גופנית ‫על מחלות שונות. ויש פה מחלות שהן לא מח רחוקות מאוד ממחלות לב וכלי דם. זאת אומרת, לחוסר פעילות גופנית יש בהחלט השפעה, ואתם רואים כאן שיש עלייה של בערך 30, בין 30 ל-60 אחוז על הסיכון של מחלות אחרות. שבץ, אבל גם סרטן, כמו סרטן המעי הגס או סרטן שד. אז בהחלט יש השפעות שהן הרבה מעבר לעולם הקרדיולוגיה. לא פחות חשוב, זה האם, אם אני משפר את הכושר שלי, האם אני מקבל גם יותר הגנה ממחלות אחרות. ואתם יכולים לראות פה בגרפים, זה אנשים שהדרגה התפקודית שלהם, זאת אומרת הכושר שלהם, הוא גבוה יותר. אז מי שנמצא בכושר גבוה יותר, וזה הצבעים הכהים יותר, בכל מחלה שמופיעה פה בגרף, בין אם זה מחלת ריאות COPD, בין אם זה סוכרת, בין אם זה אנשים מעשנים, בין אם זה אנשים עם עודף משקל, בין אם זה עם אנשים עם יתר לחץ דם, ככל שאתה בכושר גופני גבוה יותר, גם אם יש לך מחלות כאלה ואחרות שהן לאו דווקא מחלות לב, להיות בכושר גבוה יותר מגן עליך. זאת אומרת, יש כאן ירידה בסיכון לתמותה, במידה ואתה נמצא בדרגה תפקודית גבוהה, זאת אומרת, בכושר גבוה. ומדדו את זה, פשוט עשו בדיקת מאמץ וראו כמה דקות האנשים האלה יכולים לעשות. ולדוגמה, בחנו אנשים במחלת ריאה. האם כושר גבוה באנשים עם COPD מגן עליהם והתשובה היא חד משמעית כן. וזה נכון לאנשים עם גורמי סיכון ובלי גורמי סיכון ויש מושג שהולך ומתפתח כי יש עלייה במשקל באוכלוסייה הכללית, האם הפעילות הגופנית והאם הכושר הגופני מגן עלינו גם באנשים שיש להם עודף משקל ובגרף הזה אתם יכולים לראות שגם באנשים שעולים אפילו במשקל במהלך החיים שלהם העובדה שיש להם כושר גבוה יותר, או שהם גם משפרים את הכושר מהלך התקופה הזאת, זה כן מגן. זאת אומרת, ברור שאנחנו רוצים שאנשים לא יעלו במשקל, וגם יהיו בכושר גבוה. אבל אם אתה עולה במשקל, מסיבות כאלה ואחרות, אז כן חשוב להיות בכושר גבוה, ויש את המושג הזה בעצם של השמן הבריא, במרכאות, לא הכי פוליטיקלי קורקט, אבל זה נכון, עודף משקל, אתה רוצה להגן על העובדה שאתה בעודף משקל, על ידי זה שאתה כן נמצא... בדרגה תפקודית, בכושר, כשנמדוד אותו, שהוא יהיה גבוה. עכשיו, פעילות גופנית משפיעה לא רק על הלב, כמו שכבר הבנתם, יש לו השפעה חד משמעית גם על מחלות סרטן, נכון לשרטן שד, נכון לסרטן מהיגה, סרטן הרמונית, פרוסטטה בגברים, אבל גם על דיכאון. וזה תורים יכולים לראות שיש קשר מובהק בין אנשים שעושים פעילות גופנית לבין ירידה בדיכאון שלהם, הם התחילו עם דיכאון. ובהחלט, בנוסף, גם הגנה ממחלה שהיא קשה, כמו דמנציה, שיטיון, יש, יש קשר בין דמנציה לגורמי סיכון של מחלות לב וכלי דם, ולכן אנשים שהם פעילים גופנית וגם מאזנים את גורמי הסיכון שלהם, כמו שומנים בדם, יתר לחץ דם, סוכר, יש ירידה בסיכון שלהם לפתח דמנציה בגילאים 65 ומעלה. ולכן אנחנו בעצם מקבלים מפעילות הגופנית המון המון תרומה. עכשיו, למה זה קורה? זה קורה כי הפעילות הגופנית לא משפיעה רק על הלב. בזמן שאנחנו עושים פעילות גופנית, משתנים עשרות ולמעשה מאות תהליכים בגוף, החל מתהליכים בכליות, בכלי הדם, במוח, בשרירים. כל האיברים האלה בזמן הפעילות הגופנית, בין אם היא פעילות גופנית אירובית, או פעילות גופנית שאינה אירובית, כמו אימון התנגדות, עבודה עם משקולות, עבודה... עם מכשירים. התועלות האלה הן מפוזרות כמעט על כל האיברים בגוף, כמובן, והדברים הם לחיוב. יש ירידה בתהליכים דלקתיים בגוף, יש ירידה בהקה החמצונית שגורמת לצרות כאלה ואחרות בגוף, ולא רק השפעה, כמו שפעם אולי חשבנו, שמתמקדת בעיקר בעולם כלי אדם והלב. הלכה למעשה, איך אנחנו עושים את זה בצורה בטוחה? ובצורה נכונה. אז יש שתי שיטות ששתיהן הן תקפות, והן בסופו של דבר קשורות לאותם גרפים שהראיתי בהתחלה. אם אתה עושה פעילות גופנית, אתה או את כמובן עושה פעילות גופנית, אם זה בעצימות נמוכה יותר, אז צריך יותר דקות. אם עושים פעילות... בשבוע כמובן. אם עושים פעילות עצימה יותר, אז זה בעצם מאפשר לנו... לעשות פחות דקות שבועיות, כי העצימות, העלייה בדופק, המהירות של ההליכה או של השחייה או כל פעילות אחרת אירובית, מאפשרת לעשות את זה בדקות. ואתם יכולים לראות כאן דוגמה בעצם מהם ההמלצות היום של הארגון הבריאות העולמי וגם של האיגוד הקרדיולוגי הישראלי והאירופי. אנחנו מדברים על... אם אנחנו בעצימות בינונית, אנחנו מדברים על, חמ, על חמישה ימים בשבוע, 30 דקות, זאת אומרת כ-150 דקות שבועיות בעצימות בינונית. עכשיו אני, אני, אני אגע בזה, איך, איך יודעים עצימות? אחת מהשיטות היא, אתה כן מסוגל בזמן הפעילות בעצימות בינונית, אתה כן מסוגל לדבר, להשלים איזשהו משפט, אבל אתה לא יכול להשלים את זה בקלות. זו שיטה יחסית גסה. היום בעולם של שעוני הדופק, הטובים והזולים, אז אפשר לעשות את זה בצורה יותר מדויקת ולקבל בעצם איזשהו תחום דופק שהוא יכול להתאים לכם על ידי בדיקת מאמץ. לעשות בעצם בדיקת מאמץ ולקבל מהרופא שלכם או מפיזיולוג ספורט, מרופא ספורט, מקרדיולוג, לקבל איזשהו תחום על בסיס אותה בדיקת מאמץ שאתם עושים וחלק גדול מכם עושים את זה. לכל מיני סיבות, כמו חברות ביטוח, כמו סקרים של בריאות, ואפשר לקבל כמובן את ההפניות האלה בקופות החולים, ואז לקבל בעצם את המרשם היותר מדויק לפעילות גופנית. אפשרות שנייה זה לעשות פעילות בעצימות גבוהה. עצימות גבוהה היא כבר לא ממש מאפשרת להשלים משפטים ללא קוצר נשימה, ו זה מאפשר לרדת בערך ל-75 דקות שבועיות. עכשיו, זה לא מספיק, זאת אומרת, ה-150 דקות פעילות אירובית בעצימות בינונית, או 75 דקות בעצימות גבוהה, הם אינם נותנים לנו בעצם את התועלת המלאה של פעילות הגופנית, ולכן, כמו שאתם רואים למטה, צריך להשלים את הפעילות הגופנית הזאת גם באימון כוח. כי מסת השריר שלנו והכוח השרירי שלנו הולכים ויורדים עם הגיל. וכדי לשמר את המסת ואת הכוח השרירי הזה, אנחנו חייבים אימון שריר, שהוא לא האימון האירובי. אז זה אותם משקולות וטראבנדים ורצועות אלסטיות ומכשירים, וזה צריך להגיע למצב שאנחנו עושים K15 חזרות בשני סטים על קבוצות שרירים גדולות, ואני ממליץ להתייעץ על זה או עם פיזיולוג ספורט או עם המדריך בחדר כושר. לגבי התרגילים, איך לעשות את זה, כמובן גם בצורה נכונה וגם בצורה בטוחה. אז ההמלצה היא 150 דקות אירוביות עצימות בינונית, או 75 בעצימות גבוהה, ולשתי התוכניות האירוביות האלה אנחנו מוסיפים בעצם את אימון השריר. ויש כאן דוגמה לכמה סוגים של תוכניות שאפשר לבנות על בסיס ההמלצות הרפואיות האלה, שיכולות לשלב, זה, יכולים להיות ימים של פעילות עצימות גבוהה יותר, ימים של עצימות נמוכה יותר, זה עניין של אה, העדפה, התועלת היא כנראה די דומה, ומה שחשוב זה לבצע את זה, כי בסוף אם תחליטו ללכת על אופשן A או אופשן B, או החלק המשולב שאתם רואים למטה בתחתית המסך, הכל נכון, הדבר היחיד זה לעמוד בזה, להתמיד בזה. ואנחנו יודעים מהמדע שכדי להתמיד צריך בעצם להתחיל ורק אחרי כמה שבועות זה נכנס לנו בעצם ליום-יום. זה צריך להפוך בעצם למשהו שהוא שגרתי, כמו שאתה מצחצח שיניים או כמו שאתה עושה פעילויות אחרות, או את. ורק אז זה בעצם הופך להיות אפקטיבי כי זה נכנס ליום-יום. וברור שככל שנמצא פעילות גופנית שאנחנו אוהבים אותה יותר, יש מי שאוהב את השחייה, והאחר אוהב את ההליכה בחוץ עם המוזיקה, והשלישי רוצה את זה בחדר הכושר מול מסך. אז ככל שנמצא משהו שאתה אוהב יותר, או אוהבת יותר, ככה זה בעצם, הסיכוי להתמיד בזה הוא יותר גבוה. אז זה, זו גם איזושהי שיטה להסתכל על זה בצורה של פירמידה. אבל זה לא נותן איזושהי תועלת, זה לא נותן איזושהי תוספת מידע ניכרת, חוץ מהאמירה שביום יום כדאי כן לנצל את היום יום ולעלות את המדרגות, ולחנות רחוק וללכת. זאת אומרת, לנצל את, ה, את ההזדמנויות שיש להיות פעיל גופנית מעבר לחדר הכושר או לפעילות הגופנית המסודרת שאתם עושים בבוקר או בערב למען פעילות גופנית. הבעיה כמובן היא התרצת הנפוצה, כי אנחנו... אנחנו מוצאים את התירוצים, ואתם מכירים את התירוצים האלה, ויש, ויש כל מיני גרסאות, ובסוף פעילות גופנית היא פעילות מאוד מאוד בטוחה. אנחנו יודעים שהסיכון בפעילות גופנית הוא מאוד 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 נמוך, לעומת התועלת במניעת מחלות לב, כמו שראיתם, גם מניעת סרטן ודמנציה והתפתחות של סוכרת ותמותה בכלל. התועלת היא אדירה והסיכון הוא קטן מאוד, אבל אנחנו, לכן אנחנו צריכים בעצם... למצוא את, ה את הכוח הפנימי הזה ואת המוטיבציה על מנת להפוך את זה לדבר מהנה ולדבר שהוא חלק מהרוטינה שלנו. אז יש כל מיני שיטות גם להעלות את, את הפעילות הגופנית, לא רק על ידי פעילות גופנית פורמלית שאתם הולכים לחדר הכושר. אז הליכה של כלב, לדוגמה, אנחנו יודעים שזה מגן מתמותה, מי שהולך עם הכלב, כן, לא ברירה, אתה צריך להוציא את הכלב, ואם הכלב הוא גם כלב שיש לו אנרגיה, אז זה מגן, ריקוד הוא מעולה. עליית מדרגות, ונגעתי בזה, לחנות יותר רחוק, לא, לא להשתמש בכל מקום באוטו ואוטובוסים, אפשר לעשות תהליכות ההליכות האלה. ו ועוד כל מיני שיטות שאנחנו, אתם רואים כאן, ואת חלקם אתם כמובן גם מכירים. אני אעצור כאן, ואני מודה לכם על ההקשבה, ואני רק אוסיף שאפשר לשאול שאלות ולקבל עוד אינפורמציה. תפנו לשקף, למייל שמופיע בשקף הבא ואנחנו נשמח כאן לעמוד לרשותכם ולעזור לכם על מנת להיות כמה שיותר בריאים.